יאיר לפיד, נפתלי בנט ופוליטיקאים נוספים מעבירים את המסרים שלהם בעיקר באמצעות הפייסבוק. מה הציבור חושב על התופעה הזאת, ואיפה זה מעמיד את התקשורת הקונבנציונלית? אני חושבת שזה דרך נהדרת לפנות לכולם, כאילו אין לי שום... אני חושבת שמה שיאיר לפיד, שכולם יורדים עליו, אם זאת הייתה הכוונה, אני חושבת שזה נהדר, דרך נהדרת להביע את דעתך, וזה אחלה. מה רע בזה? בשביל זה יש פייסבוק, לא? יש לך פוליטיקאים חברים בפייסבוק? יאיר לפיד. זה דבר גרוע ביותר לפי דעתי. למה? למה לפנות דרך הפייסבוק? יש כאלה שלא רוצים לשמוע, יש כאלה שכן רוצים לשמוע. למה לא ללכת ישירות לאנשים במקום ללכת דרך שכל העולם יראה את זה? אני לא בעד זה, הדבר הזה. אין תגובה. ודעתך? אני בעד. סבבה? אני בעד. זה נהיה כלי שהרבה אנשים יכולים לעקוב אחריו ולהביע את דעותיהם. אני בעד זה לגמרי. אין לי פייסבוק. אני לא משתמש בפייסבוק. אולי אני מדי זקן בשביל פייסבוק. אז מה, אז אין לך פייסבוק, אז איך אתה יודע מה קורה? יש עיתונים, דרך העיתונים. מה אני אעשה? אתה שמעת על ריקי מחדרה? לא, לא שמעתי. שמעת על ריקי מחדרה? לא. כן. ריקי שמגלה עתידות. את מתכוונת ליאיר לפיד אולי? גם? אז יש לי תשובה ליאיר לפיד, שידאג קודם כל לגמלאים ולשכבות החלשות, ולא למעמד הביניים, דרך העיתונות, דרך התקשורת, יש דרכים אחרות. אז אם אדון שר אוצר לא פונה בכלל לטלוויזיה, רק מסתפק בפייסבוק, אז הוא מדבר עם הפייסבוק. זה במקביל, אבל זה עוד כלי להגיע לקהל רחב. מה דעתך על זה? את פה. אני לא רוצה להמשיך להתראה. הפייסבוק זה יפה מאוד, אבל אי אפשר להתנתק לגמרי ממה שהיה פעם והשיטות הקונבנציונליות ולהסתפק רק בפייסבוק, כי יש קהל גדול מאוד שלא נכנס לפייסבוק. יש לך פייסבוק? יש לי פייסבוק. יש לך חברים פוליטיקאים בפייסבוק? אני חושבת שנכנסתי פעם ללפיד, וזה נחמד. יאיר לפיד? לא? I never heard of that. What is that? אני חושבת ששמו אותו בכוונה באוצר, כדי שיתפטרו ממנו כמה שיותר מהר. תודה רבה רבה. תודה לכם. היום טוב. au revoir.